נהגו ישראל לפני קל נדרה, שעומדים כל הציבור, ועומד הגבאי ואומר, רבותיי, תמחלו לזה, לזה לזה. וכל הציבור אומר, מחלנו, מחלנו, מחלנו. עומד ראובן, ואומר, תשמע, יש לי בעיה עם שמעון. אני לא רואה את עצמי מגיע לבקש ממנו מחילה. אבל אני אומר ככה, אני עומד, כולי כוונה, מחלנו, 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 הוא מתכוון על שמעון. האם זה מועיל או לא מועיל? האם אפשר לסמוך על המחלנו הזה או לא? התשובה היא, כותב הברכי יוסף, שלא מועיל מחילה כללית. צריך מחילה פרטית. צריך מחילה פרטית למחול לפלוני. לבקש לנו את המחילה. בסופו של דבר גם ההשפלה הזאת, במרכאות, שאדם משפיל את עצמו ומבקש מחילה, יש בסנגוריה גדולה מאוד. נכון, זה שפגעו בו, הוא צריך גם למחול. האליה רבה כותב, אם אדם מונע את עצמו מלמחול ולא מוחל, אין תפילתו נשמעת ביום הכיפורים. צריך להיזהר ולהשתדל למחול לחברו, כמה שיותר. אבל האדם שפגע, הוא צריך גם כן לעשות את ההשתדלות מצידו. הוא לא יכול להגיד ככה באופן כללי, מחלנו, מחלנו, וחושב שזה יעבוד. לא. תלך, תבקש מחילה, כשפגעת בו, פגעת חזיתית. לא, לא עשית את זה בצורה כללית. פגעת בו ישר ולעניין. אז מה? כשתבקש מחילה, ישר ולעניין, לא פחות.